אוקיי, אז שלום לכולם, אני בועז, אני חלק מצוות האלגוריתמים של טאבולה, והיום אני אספר לכם על איזושהי משימה שהייתי צריך לעבוד עליה במסגרת העבודה שלנו כאן בטאבולה. בגדול ניגשו אלינו לקוחות וביקשו שנייצר להם איזשהו ווידג'ט. הלקוחות שלנו, דרך אגב, זה פאבלישרים דוגמת ויינט, והם רצו בדף של מאמר להכניס ווידג'ט של מאמרים שדומים. ואני הולך לספר לכם בעצם על המאמצים שלי כדי לנסות לייצר להם את הווידג'ט הזה. ההרצאה עצמה, אנחנו נדבר קודם על איך מוגדרת הבעיה, אחר כך מה היה הניסיון ההתחלתי שלי, אחר כך איך ניסיתי לשפר אותו, ובסוף נדבר קצת על תוצאות. אוקיי, אז דבר ראשון שאמרו לי, אנחנו רוצים כתבות דומות, אני שאלתי אותם מה זה אומר כתבות דומות. אז יש לנו פה דוגמה, מצד שמאל אתם יכולים לראות דוגמאות לכתבות שהן זהות. טראמפ פוגש את קים, שתי כתבות שהן אותו דבר, זה פחות מה שהם מחפשים. ומצד ימין אנחנו יכולים לראות דוגמאות לכתבות דומות, זה יכול להיות שני משחקי טניס מאותו טורניר, זה יכול להיות שתי כתבות על איזשהו נושא פוליטי שהם מדברים על אותו נושא מכיוונים שונים. וזה בגדול מה שאני הייתי צריך למצוא. כשאני רק רוצה להעביר, המטרה שלי היא לא עכשיו לעשות דיפרנציאציה בין מה זה אותו מאמר ומה זה מאמר דומה, אלא אני צריך למצוא מאמרים דומים, רק ככה אנחנו בעצם הצלחנו להבין מה זה אומר מאמר דומה או לא. אוקיי. אז מבחינת האינפרה של מה שאני רציתי לייצר, בגדול אני רציתי לייצר איזשהו בלק בוקס, נגיד הקופסה הוורודה של הסימילריטי פה במרכז, ואני רוצה בהינתן שני מאמרים, להכניס אותה לתוך הקופסה השחורה, ושהיא תגיד לי כמה מאמרים דומים. אם אני אצליח לעשות את זה בצורה סבירה, אז אפשר להשתמש בזה להרבה דברים. לדוגמה, CTR prediction, לדוגמה למצוא מאמרים דומים, אפשר למצוא מאמרים זהים כדי להוריד כפילויות, אפשר להשתמש בזה ל-user profiling ולעוד הרבה דברים שונים ופשונים שאתם בטח יכולים לחשוב עליהם. אז זה בגדול מה שאני רציתי לייצר. אני רק אגיד, מאמר אפשר לייצג באמצעות הרבה מאוד דברים. ההרצאה שלי והפרויקט שלי התרכזו ספציפית בטקסט של המאמר, ועל זה אני הולך לדבר איתכם. ואם אנחנו מדברים על טקסט, אז האינסטינקט אומר, בואו ננסה לעבוד עם language models, והם ידעו לתת לנו את הפתרון. אז מה ניסיתי לעשות דבר ראשון? דבר ראשון אמרתי, למה צריך להמציא את הגלגל? בטח מישהו כבר פתר לי את הבעיה הזאת. בוא נלך ונמצא באינטרנט כל מיני מודלי שפה שכבר אומנו. חלקם למשימות דומות, חלקם למשימות קצת יותר שונות, ויכול להיות שהם כבר יפתרו לי את הבעיה. מי שלא מכיר מה זה מודל שפה, אז מודל שפה זה משהו שמקבל טקסט, והוא יודע להוציא מספר או וקטור. הוקטור הזה אנחנו קוראים לו embedding, והוא בעצם אמור להיות מספר שמייצג את התוכן של המאמר. ואני אמרתי לעצמי, אוקיי, אז בוא אני אמצא כמה מודלים שכבר אומנו בשוק. אני אייצר לעצמי איזשהו דאטה סט קטן של זוגות שאני יודע כמה הם קרובים או לא קרובים. נעביר אותם דרך המודלים השונים, נחשב דרכם את האמבדינגס, את הייצוג המספרי של הטקסט, ואז בעזרתו אנחנו יכולים לחשב כמה קרובים או רחוקים המספרים, לייצר איזשהו סימילריטי סקור. אני אקדים ואגיד שאני, כדי לחשב את המרחק בין האמבדינגס, השתמשתי בפונקציה שנקראת קוסיין סימילריטי, ובעזרתה אני ניסיתי למדוד את הסימילריטי סקור בין הוקטורים השונים. אוקיי, אז יצרתי לעצמי איזה דאטה סט קטן, שאני בניתי אותו לבד, העברתי את הזוגות האלה דרך איזשהו מודל שפה שאומן מראש, חישבתי את הקוסיין סימילריטי, ועכשיו אני רוצה לדעת אם יש לי משהו ביד שהוא טוב, שהוא לא טוב.
אז כדי להבין בכלל, לקבל איזושהי תחושה להאם זה עושה היגיון או לא, לקחתי את הזוגות מאמרים האלה, העברתי את כולם דרך המודל שפה, וחישבתי את ה-Cosine Similarity, שזה ה-Similarity Function שאני בחרתי להשתמש בו, ופשוט אני ציירתי אותם על גרף, ובעצם הסתכלתי על ה-Similarity Space בעצם, אפשר לקרוא לזה, כל מודל פה הוא בצבע שונה, ואתם יכולים לראות איך הזוגות השונים התמפו למרחב של ה-Cosine Similarity. ועכשיו יש לי את זה ביד, ועדיין אני רוצה לדעת, להבין, האם זה משהו שהוא טוב או לא טוב. אז כל זוג מאמרים כאלה אני יכול להסתכל עליו, לדוגמה שני המאמרים שאנחנו מסתכלים עליהם עכשיו, שניהם מדברים על כדורגל, אבל לא הייתי אומר שהם דומים, שהם related. עניין אותי איך מתייחס אליהם כל אחד מהמודלים. אז כדי להבין את זה, מה שעשיתי זה בעצם הסתכלתי על מה שהסתכלתי זה הסתכלתי באיזה פרסנטייל הם נמצאים בתוך המרחב סימילריטי. לדוגמה בבור, הזוג הזה הופיע בפרסנטייל ה-90. זה אומר שזה מהמאמרים שמבחינתו הם מהיותר קרובים שיש. לעומת זאת ב-LSTM הם היו בפרסנטייל העשירי, כלומר הם מאמרים שהם לא ממש קרובים. בדקתי ככה אסופה של מודלים לא קטנה, והמסקנה העיקרית שלי הייתה זה שאף מודל לא עושה את העבודה מספיק טוב. ואני צריך למצוא איזושהי דרך לשפר את המודלים הקיימים, בכדי לקבל תוצאה שהיא יותר טובה. לפני שאני אמשיך רגע לשלב הבא, יש בינתיים שאלות עד עכשיו? בועז? כן. כאילו, איך קבעת את הטארגט שלך? מה זה טוב, מה זה דומה, מה לא? כאילו, הראית איזה דוגמה, אבל היה לך איזשהו אקספרט או מה? אוקיי, אז בגדול היה לי אסופה של מאמרים שאני ייצרתי זוגות כאלה, ומה שעשיתי בשלב ראשון זה נתתי לחברים אצלי בקבוצה בהתחלה להגיד על כל זוג מאמרים כאלה כמה הם חושבים שהם קרובים, נתתי כל זוג מאמרים ללפחות 5 אנשים כדי לקבל, לנקות איזשהו רעש, וקיבלתי איזושהי תוצאה. בשלב הזה זה עדיין עוד לא היה מדד מספרי, אלא יותר מדד איכותי. לדוגמה, שני מאמרים פה שנתתי לדוגמה, ברור לי שהם לא הייתי משהו שמציג ב-related, ועניין אותי איך המודלים מתייחסים אליהם. בהמשך אני אראה KPI'ים יותר מדויקים שהשתמשתי בהם כדי להבין את האיכות של מה שיש לי ביד ואיך אני רוצה להמשיך. תודה. בכיף. בועז, יש לנו פה שתי שאלות נראה לי מעניינות. הראשונה של איראן, שואל אם אתה פיינטיונינג למודל או שהשתמשת בו as is, והשנייה של אלה ששואלת אם השתמשת במודל על כל המאמר או רק על הכותרת. אוקיי, אז שתי שאלות טובות קודם כל. התשובה הראשונה, התשובה לשאלה הראשונה היא, אני עצלן, אני דאטה סיינטיסט שחושב שאולי הפתרונות כבר קיימים בחוץ, אז בהתחלה עוד לא עשיתי פיינטיונינג, אלא ממש השתמשתי בפריטריינד מודלס כמו שהם, וניסיתי להבין, אולי אחד מהם כבר נותן לי את הפתרון, ואני לא אצטרך לעבוד קשה כדי לעשות פיינטיון, אני תכף אסביר גם למה זה עבודה קשה. ובתשובה לשאלה השנייה, אז כשלב ראשוני, גם בגלל כל מיני מגבלות של language models ודברים אחרים, לא השתמשתי בכל המאמר, השתמשתי בטייטל ולפעמים בדסקריפשן, לחלק מאמרים גם יש איזשהו דסקריפשן, שזה כמו פסקה קטנה שמדברת עליהם, והשתמשתי בטקסט הזה כדי לנסות ולחזות את התוצאה. Okay. השתמשת בטקסט הזה כוואנות? זאת אומרת, זה היה, האינפוט זה פשוט וואנות וקטור? לא, המודל שפה ממש מקבל אסופה של מילים, אוקיי? כל מודל עובד קצת שונה, נגיד ברט ממפה אותו לאסופה של וקטורים, שכל מילה ממופה לאיזשהו וקטור התחלתי, Bag of Words עושה דברים דומים רק בלי,
כל מודל עם, עם הגישה שהתאימה לו, אבל בגדול כל מילה יש לה איזשהו ייצוג והיא נכנסת למודל, ובסופו של דבר האוטפוט זה איזשהו אמבדינג שמייצג את כל הטקסט. הבעיה שלי זה שבעברית, להשתמש בברט בעברית, השתמשת במולטימודל? אוקיי, אז ספציפית הבעיה שלי הייתה לפאבלישרים שבכלל דוברי אנגלית וגרמנית בשלב ראשוני. דרך אגב, בהקשר של השאלה שלך, בדיוק פרסמו מודל ברט שאומן לעברית, אז יכולתי להשתמש בו. יש ספציפית לברט גם מולטילינגואל שתומך ב-13 שפות שאומן על כולם, אבל עוד פעם, זה שונה בין מודל למודל. אני בשלב ראשוני התחלתי עם אנגלית, כי זה יותר קל לי וגם יש הרבה יותר דאטה להתאמן עליו, ואחר כך גם עברתי למודלים יותר ספציפיים כדי לפתור בעיות בשפות שונות. אחלה, תודה רבה. לא, פשוט אמרת ויינט, אז פשוט טעיתי כאילו איך, כי מהניסיון שלי העברית לא יצא אותו. אז ספציפית עכשיו בדיוק פרסמו מודל ברט שאומן על עברית ומביא תוצאות מאוד יפות, ואפשר גם להשתמש בו אם אתה מתעניין ספציפית לפתרונות בעברית. תודה. כל המודלים דרך אגב של ברט לדוגמה נמצאים באיזה אופן סורס שנקרא הגינג פייס, ואפשר להשתמש בהם בצורה חופשית. אוקיי. אז הבנתי שהפתרונות out of the box לא נותנים לי את הפתרון שאני רוצה, ואני צריך בעצם לשפר. אז איך לשפר? יש כמה אופציות לאיך לשפר. דבר ראשון, הייתי יכול לנסות לאמן מודל מאפס. הבעיה עם לאמן מודל מאפס זה שצריך כמויות דאטה מאוד מאוד גדולות. גישה שנייה אומרת, בוא נעשה fine-tune. מה זה fine-tune? מודל שפה בעצם זה משהו שמחזיק בתוכו משקולות, והמשקולות האלה מחזיקות מידע. ואני אומר, כל טאסק שלא ימנו אותו עליו, יש להם כבר לא מעט מידע לגבי השפה, ולא הייתי רוצה לאבד אותו. פיינטיון בעצם מאפשר לי לאמן מודל שיש לו כבר משקולות מאומנות, ולהמשיך לאמן אותו מהנקודה שבה הוא הפסיק להתאמן, בעזרת הדאטה שלי. ובעצם לעשות טוויק למשקולות ככה שהאמבדינג שייצא בסוף יותר יתאים לטאסק שלי, שהוא בעצם אמבדינג שיותר מעידים נגיד על קונטקסטואל סימילריטי או על קונטקסטואליות, קונטקסטואליות שאני יכול להשוות. אז דבר ראשון שהייתי צריך לעשות זה לבחור גישה, ארכיטקטורה לאיך אני רוצה לעשות את זה. הדרך שאני בחרתי בגלל שמדובר בעצם בשני אייטמים זה להשתמש במשהו שנקרא siamese network. siamese network זה בעצם איזשהו, לא רוצה להגיד דיפ, אבל זה איזשהו מודל שיש לו שני סאבנטים, ומה שמיוחד בו זה שבעצם המודל שפה שאתם רואים בשני הסאבנטים הוא אותו מודל. כתוב פה share the weights, אבל זה ממש אותו מודל ברמה הזו שברגע שאני מגיע ללוס ורוצה לתקן אחורה את המשקולות, אני מתקן פעם אחת עבור מודל אחד, או אם אתם רוצים, מתקן באותה צורה על שני המודלים, תלוי במימוש, אבל זו הגישה של ה-Siamese Network, ובסופו של דבר, האוטפוט שלה זה מודל אחד שאומן. בגדול, מבחינת מבחינת הפלואו, אני אכניס את שני הטקסטים שלי לתוך המודלי שפה, הם ייצרו אמבדינג, אני אחשב את הדיסטנס ביניהם, כמו שאמרתי, אני משתמש בקוסיין סימילריטי, ואז באמצעות הלייבל אני יכול לחשב כמה הם היו קרובים או רחוקים למטרה באמצעות פונקציית לוס כלשהי, ולעשות, לתקן את המשקולות של המודל שפה שלי בהתאם, שהמטרה היא להיות בסופו של דבר להפריד בין משהו שהוא סימילר או רילייטד לבין משהו שהוא לא סימילר. ואם אני אצליח אפילו לעשות את זה בכמה רמות שונות, מה יטב? לגבי הגישה הזאת, בעצם ברגע שבחרתי אותה, נהיו לי שתי שאלות מרכזיות פתוחות. הדבר הראשון הוא הלייבלינג, או בעצם הדאטה עצמו. אני אצטרך בעצם לייצר איזשהו דאטה סט
הוא כנראה לא יהיה טריוויאלי בגודל שלו, כי אם אני חושב נגיד לעשות פיינטיון לברט, לברט יש כמות משקולות אדירה. אז כדי ממש להזיז את המחט, אני אצטרך לא מעט דוגמאות כאלה. אז אני צריך לייצר איזשהו דאטה סט לא טריוויאלי, ובנוסף לזה אני צריך לבחור מהו הלוס שהכי מתאים לבעיה. אז בשני הדברים האלה אני אצלול כרגע ואספר לכם בעצם מה ניסיתי לעשות כדי לפתור את שתי הבעיות האלה שלי. וכדי לעשות את זה הייתי צריך גם להבין במה אני רוצה להתמקד. אז יש פה כמה לבלים של סימילריטי, זה same story related, same topic, not related. אני הייתי שמח למצוא איזשהו פתרון שידע לעשות לי ממש דיפרנציאציה בין כולם, אבל כרגע בגלל שהטסק הספציפי היה לייצר related widget, אני מתמקד ספציפית ב-related story. אז היו לי שתי בעיות, הדאטה והלוס, בואו נדבר רגע על הדאטה. אז אני צריך לייצר איזשהו דאטה סט בגודל לא טריוויאלי, שבעזרתו אני אוכל לאמן או לעשות פיינטיון למודלים שחלקם לא קטנים בכלל. והגישה הראשונה שלי הייתה, בוא נבקש מהאנשים שיעשו את זה בשבילי. ניסיתי כמה גישות כאלה. ניסיתי לבקש מאנשים שעובדים איתי, יש לנו אדיטורים, זה בתוך טאבולה ש... ישבו ויעברו על הזוגות שאני נותן להם וממש יתייגו אותה. ניסיתי להשתמש בפתרונות crowdsourcing, סגנון mechanical turk, כדי לאסוף מספיק דאטה. ובעצם יש יתרון וחיסרון לגישה הזו. היתרון הוא זה שאני יכולתי להגדיר מראש כמה לבלים של סימילריטי אני רוצה, ושכל אחד יוכל להגדיר בין 1 ל-5, בין 1 ל-10, אני אוכל להגדיר בדיוק את הבעיה כמו שאני רוצה. החיסרון הגדול היה scalability. מבחינת האנשים זה פשוט time consuming, ואתה לא יכול למצוא אנשים שיתנו לך 100,000 זוגות, או 200,000 זוגות, או מספיק דאטה כדי שממש תוכל להזיז את המחט. ומבחינת ה-crowdsourcing זה בעיקר יקר. יכול להיות שבאנגלית זה עוד איכשהו סביר, אם החברה שלך מוכנה להשקיע לא מעט כסף בזה, אבל מהניסיון שלי ומחקר לא קטן שעשיתי, כשאתה מתחיל ללכת לשפות פחות, את האמת שהן פשוט לא אנגלית, המחירים מאמירים. ובגלל זה הבנתי שהגישה הזו שלי, של explicit annotation, כנראה לא תעבוד, ואני צריך למצוא פתרון אחר לאיך לייצר את הדאטסט שלי. וכשהתחלתי לחשוב, בעצם אמרתי איך אני אעשה את זה, ופתאום הבנתי שאני חלק מטאבולה, ולטאבולה יש אסופה מאוד גדולה של פאבלישרים שאנחנו עובדים איתם, וחלקם כבר יש להם כאלה קומפוננטות באתר, שעל איזשהו מאמר מסוים, הם מציגים ווידג'ט שהוא related, כל הפאבלישרים שלנו כרגע עושים את זה בצורה curated, הכוונה היא שיש ממש אדיטורים חיים, אנשים, שעבור כל מאמר הם בוחרים מהם האייטמים שיהיו קשורים. ואמרתי לעצמי, אוקיי, אז אני יכול ללכת עכשיו ולעשות סקרייפינג לכל העמודים האלה ולקומפוננטות האלה, ולייצר הרבה מאוד דוגמאות שהן related. ואז בעצם יהיה לי איזשהו לבל אחד של דמיון בתוך הדאטה סט שלי, שאותו אולי אני יכול להרחיב לדאטה סט גדול. כשניסיתי להמשיך ולחשוב איך אני יכול להרחיב אותו, אז אמרתי, רגע, יש לי עוד מידע. המידע הנוסף שיש לי הוא לדוגמה, מהו הטופיק של המאמר, מה הסקשן. לדוגמה, אני יכול לדעת שיש הרבה כתבות שקשורות ל-NBA. אני יכול לדעת שיש הרבה מאוד כתבות שקשורות להוליווד. אז בעצם אם אני עכשיו אקח את כל המאגר הגדול של המאמרים שיש פה בטאבולה, ואבחר שני מאמרים רנדומיים שמדברים על NBA, רוב הסיכויים שיהיה להם איזשהו קשר, נכון? כי שניהם מדברים על NBA, אבל הם לא יהיו related, רוב הסיכויים. ובעצם ככה אני ייצרתי לעצמי עוד שכבה של זוגות של אייטמים שהם פחות דומים, אבל עדיין יש ביניהם איזשהו קשר, הקשר הוא שהם the same topic.
ורציתי לייצר עוד שכבה של דאטה, כדי לייצר אותה בעצם אמרתי, אוקיי, בואו נשתמש באותו היגיון, ובואו נגיד, תיקח שני מאמרים בצורה רנדומית, מכל הקורפוס הגדול הזה שיש לטאבולה של מאמרים, ובעצם אם לקחת שני מאמרים שונים, מטופיקים שונים, ממה שאתה לא רוצה, ובחרת שניים רנדומיים, בגלל שיש כמות גדולה, רוב הסיכויים שהם יהיו לחלוטין unrelated, אחד יכול להיות entertainment, אחד news, אחד sport, אחד NBA, רוב הסיכויים שאני אבחר שניים שהם unrelated, וככה אני יכול לייצר לעצמי בעצם את השכבה השלישית של הדאטה, וככה הצבתי דאטה סט בגודל די גדול, ששליש ממנו בעצם מורכב ממאמרים שאני יודע שהם related, וזה בעצם המטרה שלי, כי זה מה שהתבקשתי על ידי הלקוח. רמה אחת היא רמה נמוכה יותר, שני מאמרים שנבחרו רנדומית מתוך אותו טופיק, והרמה השלישית הם שני מאמרים רנדומיים לגמרי, שהם בעצם מבחינתי unrelated. אני אעצור כאן לשאלות אם יש. לא, מגניב לאללה. היי, אתה יכול להסביר בבקשה שוב את מה שאמרת עכשיו, איך קיבלת את השלוש קבוצות האלה? בשמחה. אז הקבוצה הראשונה של ה-related story, הם נמצאים כבר באתרים, נכון? יש לי עמודים שמפרסמים, שפאבלישרים שלי נמצאים עליהם מאמרים, ועליהם כבר יש widget שהוא related, שהוא ממש נבחרים על ידי אורחים אנושיים, הם בוחרים לכל מאמר מה הם המאמרים שהם related, ואז אני יצרתי קרולר, והלכתי ובעצם עשיתי scraping לכל המאמרים האלה, לדוגמה פה המאמר הוא ביידן ואלה ה-related stories שלו, והוא יכול להיות זוג של אחד, זוג של שני, זוג של שלישי, וככה אני יכול לייצר לעצמי את השכבה הראשונה. השכבה השנייה, אמרתי, תראה, בחברה שאני עובד יש כמות אדירה של מאמרים מתוך הרבה מאוד פאבלישר. אם נגיד אני אבחר שני מאמרים בצורה רנדומית שמדברים על NBA, אוקיי? רוב הסיכויים שהם לא יהיו related, נכון? לא שניהם ידברו על איך לברון קלה במשחק האחרון. אבל יהיה ביניהם איזשהו דמיון, כי הם עדיין מדברים על NBA. אז אמרתי, אוקיי, יש לי הרבה תתי קבוצות כאלה כמו NBA, נכון? אני יכול לקחת NBA, ואני יכול לקחת הוליווד, ואני יכול לקחת, אני יודע, חדשות מקומיות, והרבה מאוד טופיקים כאלה. ובעצם לבחור בצורה רנדומית מתוכם מאמרים שאני יודע שיהיה ביניהם איזשהו דמיון, אבל אני לא מצפה שהם יהיו related בגלל שיש כמות יפה שלה. אז זו השכבה השנייה. והשכבה השלישית אמרה, אוקיי, אם עכשיו תסתכל על כל הקורפוס בלי לחלק את זה לטופיקים, ופשוט תבחר שני מאמרים בצורה רנדומית, רוב הסיכויים שהם לא יהיו קשורים בכלל. ובעזרת הגישה הזאת בעצם ייצרתי את השכבה השלישית. בסדר? אוקיי, מגניב. אז יש לי את השאלה. שאלה ברשותך? בסדר, בסדר. שאלה? שאלה אחורה דווקא. מקודם דיברת על זה שיש לך למעשה רשת סיאמיס, שאתה מכניס לכל אחד מהם את האמבדינג שלך. את המשפט שלך, ואז עושה את האמבדינג. מצד שני, שני המודלים למעשה אותו מודל. משמע, אם תכניס כל פעם את אותו, תכניס משפט אחד, ואחרי זה משפט שני לאותו מודל, תקבל שני אמבדינגס, זה שונים, אבל באותו מודל. אני מנסה להבין מה המשמעות שלו להוסיף עוד מודל, ולא יש לו מודל אחד, ולייצר אחד אחרי השני, שתי אמבדינגס. אז, אז, אז בגדול יכול להיות שאני פשוט לא הייתי מספיק ברור. המודל הוא אותו מודל, ואם מי שמממש את זה באמצעות שתי מודלים, אז המשקולות הם shared. זאת אומרת שבסופו של דבר, מבחינתך, הם השתמשו במודל אחד, הם העבירו דרכו את השני משפטים, קיבלו אמבדינג מהמודל הזה, והעבירו אותו לאיזשהו distance function, ובעזרת הלוס תקנו את המשקולות. בסדר? זו פשוט הצורה שבה מייצגים siamese network. כי זה קונספטואלית, כאילו שני פטים שמובילים לאחד. בגלל זה זה נקרא siamese, כי שני הצדדים הם זהים. אוקיי? כמו תאומים siamese. מבחינתנו זה אותו מודל. אז כשאתה מתקן את הלוס, את ה-weight, אתה בעצם מתקן מודל אחד. מתקן מודל אחד. תודה. מאה אחוז, בכיף. אוקיי. אז פתרנו את הבעיות. בטח. אני מנסה לחשוב על זה, כאילו, זה נראה כאילו יש פה קטגוריות, נכון? Related, same,
וסיים טופיק ואנרילייטד. סיפור אמיתי. עד שני, המטריקה היא איזשהו מרחק שהוא רציף. השאלה שלך היא נהדרת. השאלה שלך היא נהדרת, ושקף הבא אני הולך לדבר בדיוק על זה. אז בוא, עכשיו אני אענה לך על זה. אז הצלחתי לפתור בעיה אחת, הצלחתי לייצר דאטה סט עם דאטה שהוא לייבל, נכון? אמרנו יש לנו פה שלושה קלאסים, שכמו שנאמר בצדק גמור הם גם רציפים, ועכשיו אני צריך לחשוב על איזה לוס הכי מתאים לבעיה. אז בעולם הזה יש שלוש משפחות של לוסים שמשתמשים בהם כדי לפתור בעיות כאלה. משפחה אחת היא לא להתייחס לזה שיש ביניהם איזושהי יחסיות, ולהתייחס אליהם כאל שלושה קלאסים נפרדים, וזה מולטי-קלאס קלאסיפיקיישן, ואז כל פעם אני אנסה, המודל שלי ינסה לנחש לאיזה קלאס הם שייכים, והלוס יגיד, אם צדקת אני מתקן את המשקולות בדרך אחת, ואם טעית אני מתקן בדרך אחרת. ולא באמת משנה לו איזה טעות טעיתי. זו דרך אחת. משפחה אחרת של לוסים היא רגרשן. היא בכלל אומרת, אני רוצה לשים אותך איפשהו על איזשהו קו רציף. פה בעצם אנחנו מתייחסים לזה שיש קשר בין שלושת הלייבלים האלה. ובעצם תדמיינו שאם אני אשתמש לדוגמה בקוסיין סימילריטי, אז הקוסיין סימילריטי ייתן לי איזשהו מספר, הלייבל שלי יהיה איזשהו מספר, ואני אצטרך להגיד כמה הוא טעה, לפי כמה שהוא טעה בדיוק על הקו הזה, אני אצטרך לתקן אחורה. והמשפחה בעצם, אפשר להגיד השלישית, היא אורדינל רגרשן. אורדינל רגרשן זה משהו שמשלב בין שתי הגישות הראשונות. הוא לוקח את הקו הרציף ומחלק אותו למקטעים על הקו הזה, שבעצם הוא מנסה להפריד בין הקלאסים השונים, אבל עדיין לשים אותם על איזשהו קו, והוא בעצם כן נותן התייחסות לכמה הייתי רחוק מהתוצאה האמיתית. מה לדוגמה? בעיה קלאסית כזאת שאתם יכולים לחשוב עליה, זה כמה כוכבים אני נותן לסרט, בסדר? אמזון עכשיו מעלים סרט חדש ורוצים לנחש האם הוא יהיה מאוד מוצלח ויתנו לו 5 כוכבים, או יהיה לא משהו ויתנו לו כוכב אחד. אז במקרה הזה, אם הוא יהיה בסופו של דבר 5 כוכבים, ואני חזיתי שהוא 4 כוכבים, טעיתי בקטנה. אבל אם הוא יהיה 5 כוכבים, ואני חזיתי שהוא יהיה כוכב אחד, טעיתי בענק, והייתי רוצה אולי שהלוס ייצג את זה. אז הלוס במקרה של אורדינל רגרשן, גם נותן לי איזושהי התייחסות, ברוב הלוסים האלה יש, בכל הלוסים האלה יש התייחסות לבכמה טעיתי מבחינת הקלאס, ורובם עובדים עם איזשהו inch function שמנסה, אם חילקתי את המרחב הזה נגיד לשלושה מקטעים, אז אני ארצה שכל קלאס יהיה כמה שיותר רחוק מהקו שמפריד בין הקלאסים האלה, ככה בגדול עובדת המשפחה הזאת של הלוסים. ואני אגיד לכם את האמת, אני האינסטינקט שלי היה שאורדינל רגרשן הוא הפתרון לבעיה, אבל אני פשוט ניסיתי את כולם. הלכתי וניסיתי את כל הלוסים האלה, כדי לראות בעצם מה יעשה עבורי את העבודה הכי טוב. אז אלה משפחת הלוסים שהסתכלתי עליהם, קודם דיברנו על הדאטה שבניתי, ולפני זה דיברנו על כל מיני מודלים שאני בדקתי, ועכשיו מה שאני רוצה לעשות זה לחלוק איתכם תוצאות, אבל כשאני מדבר על תוצאות, אני גם רוצה לדבר על תוצאות ביניים, שבעזרתם אני קיבלתי החלטות בכל שלב איך להמשיך ולאן ללכת. המטריקה או ה-KPI שאני הבטחתי בהתחלה, שאני אדבר עליו, הוא בעצם ההפרדה בין הקלאסים, ואיך שאני חישבתי את זה, זה באמצעות AUC. AUC בגדול הוא מחשב מה השטח מתחת לרוקסקור, והוא מנסה לחשב הפרדה בין, נקרא לזה, זוג קלאסים בינאריים. אז בגדול, מה שאני עשיתי זה חילקתי כל פעם את הדאטה שלי לשניים, למה בעצם זה הפוזיטיב ומה זה הנגטיב. לדוגמה, אמרתי related זה הנכון והשאר הם הלא נכונים, או לחלופין אחרת. וניסיתי לראות כמה טוב אני מבדיל
בין זוגות שהם related לזוגות שהם unrelated. רק כדי שתבינו איך המטריקה עובדת, אז AUC של חצי אומר שהמודל לא יודע להפריד בכלל, בסדר? הוא עושה איזושהי הפרדה רנדומית בין השתי קבוצות האלה, ו-AUC של אחד אומר שאני עושה הפרדה מושלמת. אז בשלב ראשון מה שעשיתי זה ניסיתי להסתכל על ה-AUC של הפריטריינד מודל שלי, בדקתי אסופה של מודלים, פה אני נותן לכם רק דוגמה של שלושה, אבל הסתכלתי על הרבה מאוד מודלים שהם פריטריינד, וניסיתי להבין out of the box איזה אחד מהמודלים נותן לי את ההפרדה הכי טובה. אני הסתכלתי על העמודה הראשונה, כלומר, האם הוא יודע להפריד את הקבוצה של related מכל השאר. נכון? כי בסופו של דבר המטרה שלי זה לזהות את המאמרים שהם related. אז מבחינתי, מהמודלים שהסתכלתי עליהם out of the box, המודל שנתן לי את ההפרדה הכי טובה בין related לכל השאר, היה BERT. ולכן אמרתי, BERT הוא המודל שאיתו אני ארצה להמשיך ולעשות לו פיינטיון, כדי לנסות ולשפר את התוצאות. אוקיי. אז אמרנו שעשינו בעצם, שעשיתי בעצם, בדקתי אסופה של לוסים. אתם יכולים לדמיין שאני הסתכלתי על הרבה מאוד סוגים של לוסים בתוך כל אחת מהמשפחות האלה, למולטי-קלאס קלסיפיקיישן יש הרבה סוגי לוס שאפשר להשתמש, לרגרשן יש הרבה סוגים וכן הלאה. אני מראה לכם פה את התוצאות הטובות ביותר, והעמודה הירוקה זה הפריטרנד, רק כדי שתוכלו לקבל איזושהי השפעה מספרית. וכאן, בצורה שהפתיעה גם אותי, דווקא הרגרשן, פה אני גם דרך אגב לא מראה לכם את האורדינל, אבל הרגרשן ניצח גם את האורדינל מבחינת התוצאות, והבנתי שהרגרשן זה הפתרון הטוב, הלוס שהכי מתאים לי ולדאטה שאספתי, כדי לעשות פיינטיון. אז אלה היו כל מיני תוצאות ביניים, של כל מיני שלבים ראשוניים, שאני בעצם בעזרת KPI שאני הגעתי למסקנה שהוא הכי טוב בשבילי, שהוא KPI של הפרדה, AUC. ניסיתי להבין כל פעם באיך כדאי לי להמשיך, עם איזה מודל הכי כדאי לי להמשיך, מי נותן לי את התוצאות הכי טובות pre-trained, אחר כך איזה loss נותן לי את התוצאות הכי טובות, וברגע שהבנתי את כל הפרמטרים האלה, בעצם התחלתי להתמקד באיך לשפר את הפתרון הספציפי הזה, שהוא בעזרת ה-Siamese Network ובעזרת הדאטה סט שיצרתי ובעזרת ה-Regression Loss, לשפר את התוצאות עוד יותר. אוקיי. קצת נדבר על ה-Regression. ל-Regression יש מלא אימפלמנטציות, ספציפית מתוכם זו שעבדה לי הכי טוב היא בין הכי פשוטות שיש. זה נקרא MSE או Mean Square Error, ובגדול הנוסחה היא מאוד פשוטה, אני לוקח את האוטפוט של המודל שלי, ואני לוקח את הלייבל שלי, אני מחסר מנהם, מעלה בריבוע, ואני עושה ממוצע של כל הדוגמאות, וככה אני בעצם מחשב מהו ה-MSE loss שלי. אוקיי? קצת כדי שנדבר באותם מושגים, אז אמרתי שה-distance function שלי הוא cosine similarity, וקוסן סימילריטי נותן תוצאות בטווח של בין מינוס 1 ל-1, ש-0 אומר אין קשר בין שני הדברים שניסית להשוות, 1 אומר הם דומים מאוד עד זהים, ומינוס 1 אומר הם הפוכים. כבר מלהסתכל על הנוסחה הזאת, אנחנו יודעים שאת האוטפוט של המודל, אין בעיה, או קוסיין סימילריטי, זה מספר בין מינוס 1 ל-1, אחלה, אבל הלייבלים שלי עד עכשיו הם, כמו שנאמר קודם, unrelated, same topic ו-related. אז איך אני מתרגם אותם למספר? אוקיי? אז אני חייב איכשהו לעשות איזשהו מיפוי של הלייבלים האלה למספר, כדי שאני אוכל באמת להשתמש בנוסחה הזאת, ולעבוד עם הלוס שלי. אז פה אני קצת רוצה להראות לכם ויזואליזציה וטיפה היגיון. אז מה שאתם רואים כאן בשני הצדדים, אבל אנחנו נתמקד קודם כל בצד שמאל, זה כמו מקודם לקחתי ובעצם את כל הזוגות שלי העברתי דרך המודל שעשיתי לו פיינטיון, או במקרה הזה פריטריין, ו חישבתי את האמבדינגס עבור כל זוג טקסטים,
ואז חישבתי עבורם קוסיין סימילריטי. מה שאנחנו רואים כאן זה את הקוסיין סימילריטי ספייס, בעצם כל זוג הוא נקודה כאן על הגרף, וכל אחד מהלייבלים שלי צבוע בצבע אחר. אז אלה התוצאות של הפריטרנד. אני חייב להגיד לכם שהסתכלתי על זה, זה די יודד אותי. כשהסתכלתי על הברט פריטרנד ועל התוצאות שלו, אמרתי, רגע, אני לא אמרתי, אבל אני אגיד רגע, כתוב פה 1, 2 ו-3, ופה יש את המקרא, אז 1 זה unrelated, 2 זה same topic, ו-3 זה related, כלומר, הירוק הוא הזוגות שהכי דומים, הכתום זה ככה-ככה, והכחול זה הלא דומים בכלל, והדבר הראשון שעודד אותי זה שנראה שהבלוק הירוק הוא קצת יותר ימינה מהבלוק הכתום, הוא קצת יותר ימינה מהבלוק הכחול, ובעצם הוא... אם אנחנו מסתכלים על זה במספרים, הממוצע של כל normal distribution כזה נמצא במקום יותר מתקדם על הסימילריטי. ואם אני מזכיר לכם שוב, סימילריטי 1 זה דומה, סימילריטי 0 זה שונה, סימילריטי מינוס 1 זה הפוך. אז קודם כל, אני הייתי מעודד. הדבר השני שאני יכול להגיד, זה שאני רואה שאת כל הזוגות שלי, הם לא מתמפים לכל המרחב של מינוס 1-1, אלא הם נמצאים פלוס מינוס בין 0 ל-1. אז אמרתי, אוקיי, אז בוא בתור איזשהו שלב ראשוני, בוא נמפה את הלייבלים שלי ל-0, חצי ו-1, כלומר, unrelated ימופה ל-0 בלוס, same topic ימופה לחצי, ו-related ימופה ל-1. עשיתי פיינטיון באמצעות הדאטה שאספתי וה-MSE loss, ואז העברתי עוד פעם את הזוגות שלי דרך המודל שעבר פיינטיון, וככה נראה ה-cosine similarity space, אחרי שהמודל עבר פיינטיון. אז עוד פעם, שלב ראשון, קודם כל חייכתי, הייתי מעודד, היו לי מספיק דוגמאות להזיז את המחט. ה-cosine similarity space השתנה, נכון? אז כבר... משהו אחד עודד אותי, הצלחתי לעשות איזשהו שינוי. כשאני מסתכל על מה קרה בעצם, אנחנו יכולים לראות שמשהו related נצמד מאוד לאחד, משהו unrelated נצמד מאוד לאפס, והאמצעי שהוא same topic, סוג של נמרח ביניהם. הוא כבר לא נראה normal distributed, וגם אם תנסו להסתכל או למצוא פה איזשהו קו שאתם אומרים, זה הקוסיין סימילריטי שמפריד בין related לכל השאר, אתם תגידו קצת קשה, כי ה-same topic הכתום נכנס המון לתוך השטח הירוק, נכון? וקשה למצוא איזשהו קו שאתם אומרים בעצם, פה אני נותן איזושהי הפרדה טובה, ומפריד טוב בין related ל-same topic. אבל זה נתן לי, זה נתן לי איזושהי אינטואיציה, האינטואיציה אמרה, יכול להיות שהמיפוי שלי הוא לא טוב. אולי אני אעשה היפר פרמטר טיונינג על המיפוי שלי, ובמקום למפות ל-0, חצי ו-1, אני יכול למפות לאזורים אחרים, לדוגמה, רבע, חצי, שלושת רבע. ואז יכול להיות שאני כן אצליח לקבל תוצאות יותר טובות, כי אני פחות אמרח את המרחב שלי. אז באמת זה מה שעשיתי. ואת התוצאות הכי טובות של היפר פרם טיונינג אני קיבלתי עבור 0.4, 0.6, 0.8, ואתם באמת יכולים לראות שני דברים במודל הימני הזה שהוא התוצאה הסופית. קודם כל שלושת הלייבלים נראים כמו normal distribution, אנחנו יכולים לראות כבר בעין, תכף נראה את ה-AUC, אבל אנחנו יכולים לראות כבר בעין שההפרדה היא הרבה יותר פשוטה וקלה, ויש פה איזשהו קו, ברור שאתם יכולים להפריד באמצע ה-normal distribution הירוק, שיפריד בין הירוק לכל השעה. אני אעצור כאן ואפתח לשאלות. בועז, אני חושב שאת השאלות נשמור ל-breakout rooms, שיהיה לנו מספיק זמן לחדרים. 100%, קיבלתי. ברשותך. לא, אין שום בעיה, אני מקבל. רציתי לתת לכם פה עוד דוגמה, מישהו שאל אותי קודם על שפות שונות, אז ככה נראה הדאטה סט שלי בגרמנית, מעל הברט פריטריינד בגרמנית. אמרתי על האיסטר, זה בכלל אי אפשר להפריד פה, באמת אפשר לראות שהממוצע של כל הקומה הוא קצת יותר גדול מהשני, אבל כמעט אין פה הפרדה. גם כאן בהתחלה אני מיפיתי ל-0, חצי ו-1, ראיתי שעדיין יש פה איזושהי חפיפה מאוד גדולה,
וגם כאן התוצאה התקבלה על אותו, על אותם פרמטרים בהייפר פרמטר טיונינג, ובאמת ככה הצלחתי לקבל את ההפרדה הטובה ביותר, גם במודל בגרמנית, ספציפית השתמשתי בבר ג'רמן ולא במולטילינגואל, בדוגמה שאני מראה לכם כאן. טוב, אז על מה דיברנו בשיחה הזו? אז קצת דיברנו על איך מוצאים סימילריטי בכמה לבלים של גרנולריות. מה שהיה חשוב לי שתראו זה, קודם כל למה התעצלתי בהתחלה. אתם רואים שבסופו של דבר עבדתי מאוד קשה גם לאסוף את הדאטה, גם לנסות הרבה מודלים, גם לנסות הרבה לוסים, עד שהתמקדתי על מה הפתרון הכי טוב לי. מאוד חשוב למצוא איזשהו KPI או evaluation שאתם מאמינים בו. אצלי זה היה AUC, כמה טוב אני מפריד בין הקבוצות השונות. ותמיד לנסות לחשוב בכל מיני דרכים שונות, עם איך אתה אוסף את הדאטה ועם דברים שונים ומשונים. ובסוף, איך אתה, כשבחרת כבר את הדרך שלך, איך אתה משפר את המודל הסופי, שזה הפיינטיונינג עצמו, למצוא את הלוס הנכון ביותר עבורך, וכמובן לעשות הייפר פרם טיונינג. אתם יכולים לדמיין שעשיתי על עוד הרבה מאוד פרמטרים, כמו לרנינג רייט ודברים אחרים, אבל בסוף מה שנתן לי את השיפור הכי גדול, זה דווקא לשנות את המיפוי של הלייבלים. וזהו, תודה רבה לכם, ואני מקווה שזה היה מעניין.